כן? עדיין עם הטכניקה הקדומה. כן. איזה פלא גדול. ממש. אז נקדיש את ה... את הלימוד. כל אנשי נחלאות הקדושים ונשות נחלאות הקדושות, כל הפקחים אשר בארץ, למה זכיתי השבוע לפגוש איזה פקח, שאלתי אותו אם יש פקחים בסביבה, מתבלבל לגמרי. אז הוא אמר לי אחרי זה שתמיד יש, תמיד יש פקחים בסביבה, לא תמיד אנחנו זוכים לראות אותם או להרגיש אותם. הרגשתי שזה ממש דיבור שנשלח אליי משמיים. באמת רציתי לכוון את הלימוד היום, אמנם אנחנו מתחילים באמת בשעה טובה, ככה איזה ניסיון של לעשות מפגש בנחלאות, שזה זכות מאוד מאוד גדולה, ובעצם היום זה גם י' בטבת התחיל, הכנסנו לעשירי בטבת, מחר מתחיל הצום. הם לא יודעו לנו בחדשות שהחליטו בעצם להפסיק את הצום הזה, מחכים איזה מה? שביתה. כן, אז בינתיים זה נראה שיש צום מחר וגם יהיו לימודים כרגיל, סתם זה אני לא יודע, אבל הצומות האלה הן צומות שאנחנו מצפים לרגע שהם יתהפכו להם לססון ולשמחה. והיפוך זה משהו מאוד מאוד עמוק. להתהפך מעבר לססון ולשמחה זה בעצם אומר שאותה תכונה הופכת להיות תכונה טובה. בעצם בסגולות של הימים, של הצומות, יש עוצמה מסוימת שכרגע היא הפוכה, ואנחנו מבקשים שהיא תתהפך בחזרה. והעוצמה שיש בעשירי בטבת נקראת המצור על ירושלים. היא עוצמה שכרגע היא מאוד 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 כואבת, ואנחנו חווים אותה גם בירושלים של מטה שאנחנו נמצאים בתוכה, ולפעמים גם בירושלים של מעלה. לפעמים אנחנו חווים אותה פשוט בעומק הלב שלנו, שגם נקרא ירושלים. חוויית מצור על ירושלים זה בעצם חוויה מאוד מאוד מתסכלת. זה כמו עוצר, אתה בעצם לא יכול לצאת, סגרו עליך מבחוץ, ואתה לא יכול לצאת החוצה. יש בעצם חוויה דומה כזאת בעומק הלב, כשאתה פשוט נמצא ולא נמצא. להיות ולא להיות. להיות ולא להיות. אני נמצא ואני לא ממש נמצא, אני לא מצליח להביא את עצמי החוצה, לגלות את עצמי החוצה. לפרוץ את המחסום האישיות שלי, בעצם לגלות את האישיות שלי לעולם. זה ממש עניין. להתיר פעילים. בעצם להצליח לגלות את האילמות שיש לי, בין במילים, בין במילים, בין בתנועה, בקול, בדיבור. זה מסע מאוד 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 עמוק. לפעמים אם אני מקשיב למה שקורה בפנים, אני יכול לשמוע
עוצמת אש מאוד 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 חזקה בתוכי, שהיא אין לה שום ביטוי כלפי חוץ, שום ביטוי, לא ביצירה, לא בדיבור, לא בקשרי, לא בקשרים עם אנשים, לא בקשרים עם הבורא, לא בלי הבורא, בשום קשר שבעולם אני לא מצליח לגלות את את האש הזאת. זה מתגלה בעשירי בטבת, התחושה הזאת שהיא קרתה בפועל בזמן שצרו על ירושלים, והיו במצור על ירושלים. החוויה הזאת זה חוויה, אחת החוויות המתסכלות, שיש בתוכך עוצמה מסוימת, כוח מסוים, אישיות מסוימת, והיא לא יודעת לדבר את זה במילים. חודש טבת, בספר יצירה, התכונה של חודש טבת זה עצבנות. עצבנות, עצבים. איך לא נהיה עצבנים? התקופה הכי עצבנית בחיים של בן אדם זה מהרגע שהוא רוצה לדבר ושהוא עוד לא יכול. תינוקות, אם תפגשו תינוק בשלב שכבר יש לו המון מה להגיד אבל הוא עדיין לא יודע איך מוצאים את זה ורבלית, את כל הדיבורים האלה, זה תקופה עצבנית מאוד בחיים של הבן אדם. זה קורה פעם אחת בגיל הילדות, זה קורה עוד פעם בגיל הזקנה, לא תמיד, שזכה שלא יקרה, אבל בגיל הילדות זה קורה לכולם. המקום הזה שאדם הוא עוד לא מדבר אבל כבר יש לו המון מה להגיד. חוויה קשה, חוויה מתסכלת. לפעמים בגיל הזקנה בן אדם הוא כבר יש לו המון מה להגיד, המון ידע שהוא צבר, המון מילים שעברו דרכו, ופתאום הוא כבר לא זוכר איך עושים את הפעולה הזאת, את פעולת החיתוך, חיתוך האותיות. זה פלא גדול הדבר הזה. לכן הנקודה של מצור זה נקודה מאוד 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 מחיבה. המצור הזה, כשאני מקשיב לתוכו, כשאני מסכים להיות שם בתוך המצור, בתוך מצור הלב, שהלב נקרא ירושלים, הלב של העולם, אז כשאני מקשיב למצור הזה אני מגלה שיש שם המון פחד, המון כאב, המון פחד. יש בעצם את האישיות שלי והיא מפחדת פחד מוות לצאת. המצור הזה יכול להיות לגמרי מבפנים, אפילו בלי שאף אחד שם אותו. אני מפחד שברגע שאני אוציא את האישיות שלי החוצה, הבן אדם שלידי פשוט יעזוב אותי. אז אני מנסה ליצור קשרים מתוך מצור. שמתי לעצמי באיזשהו שלב בחיים מצור, באופן לא מודע, והמצור הזה הוא הוא הולך איתי לכל מקום. אני יוצר קשרים עם המצור הזה. פעם בכמה זמן הבן אדם שלידי שרוצה להתקרב אליי אומר, תקשיב, אני לא יודע מי אתה בכלל. אני מרגיש שאתה לא כנה איתי. אני מנסה להגיד לו מבעד למצור, תקשיב, אני מה זה כנה? זה לא קשור לכנות, אני מת מפחד, זה עניין אחר לגמרי. הוא חושב שאני משקר אותו, שאני לא מסכים להיות אני. אבל בעצם המצור הזה הוא הפחד הגדול שלי לגלות מי אני. כשהמצור הזה הוא עוטף אותי סביבי, עוד מעט זה יהיה יותר אופטימי, כרגע אני הולך עוד לחלק הפסימי, עוד לפני שזה מתהפך. אבל כשהמצור הזה הוא מצר עליי, זה מתבטא בזה שאני נותן לחברה להגדיר אותי. העולם מגדיר אותי, העולם הוא זה שמפסל אותי, העולם הוא זה שהחליט איך אני צריך להתנהג. גדלתי באיזה מערכת חינוך מסוימת, גדלתי בבית מסוים, עם מורים מסוימים, אנשים נפלאים. אין לי שום סיפור לספר בחדשות על ההורים שלי או על המקום שגדלתי בו. אבל אם אני בעצם מקשיב לזה מעט יותר בעומק, אז אני אגלה שהמקומות שאני לא זיהיתי בלשון זהות על עצמי, אלה מקומות שבעצם החברה החליטה להגדיר אותי. ממש ככה.
אנשים החליטו איך אני צריך להתנהג. אנשים שגדלתי איתם, אנשים שגדלתי אצלם, אנשים שעיצבו אותי, הם לא בכוונה רעה בכלל, אבל מכורח המציאות עצמה, אני מזהה שבכל פעם שהייתי מציית לדפוסים שביקשו ממני לציית אליהם, אז היה שקט, הייתה הרמוניה. אז נשארתי בתור המצור הזה. המצור הזה הגיע באמתלה של הרמוניה. זאת אומרת, שמע, אם אתה תסכים ללכת לפי כללי ההתנהגות שאני מכתיב לך, אז לא תהיה שום בעיה. אנחנו נהיה ממש בקשר מצוין אחד עם השני. אבל אם אתה תתחיל להרים ראש ולגלות מי האישיות שלך ואיך האישיות שלך, אז אנחנו נשליך את כל הכוחות שיש לנו כדי שזה לא יקרה. את כל הנשקים שיש לנו הנסתרים כדי שזה לא יקרה, רגשות אשמה. במניפולציות כאלה ואחרות. זה לא מגיע בכוונה של אף אחד, בכוונה ברורה, בכוונה מודעת, אבל זה כן פוגש אותי כשאני מזהה שיש ללב שלי כוחות הרבה יותר גדולים ממה שאני מגלה כלפי חוץ. ממה שאני מגלה כלפי חוץ זה אפס קצהו של האישיות שלי. היא עדיין נמצאת במסגר, במעצר בית, באיזה נקודה שהיא עצורה בתוך עצמה. יכול להיות שהיא כל כך עצורה עד שאפילו אני בעצמי לא יודע בכלל מהכוחות שלי. ממש ככה. אני מפחד לדעת מהכוחות שלי, כי אני יודע את ההשלכות של הדבר הזה. ברגע שאני אגלה את הכוחות שלי, המון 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 מערכות יחסים הולכים להשתנות בחיים שלי. זה באמת מפחיד. בדרך כלל שאנחנו מפחדים משהו, זה לא סתם. זה באמת מפחיד. שאני משועבד למצור הזה, אני בעצם מבין שאלה החיים. זו תובנה, הבנה מאוד מאוד כואבת. מגיע שלב בפרשת הדרכים בחיים שלי, ששואלים אותי אם אני רוצה לבחור בחיים שיש בהם שמחה, הקשבה והרבה אומץ לב והתמודדות מול הפחד הגדול בחיים שלי, או שאני בוחר בביטחון שהוא לאו דווקא ביטחון שמגיע מהמקום הנכון. ואני יודע שהחברה תעזוב אותי כך בשקט, ואני בוחר בעצבות, בשממה, ממש ככה. שלום עליכם. הפרשת דרכים הזאת זה פרשת דרכים מאוד מאוד משמעותית. אני פוגש אותה במערכות יחסים. איזה בן זוג אני רוצה? בן זוג של מצור או בן זוג של יציאת מצרים, של קבלת התורה, של כניסה לארץ ישראל? אני פוגש את זה ביחסי עבודה, עובד מעביד. איזה עבודה אני מחפש? אני מחפש עבודה של מצור, או אני מחפש עבודה בעצם שאני אוכל בפשטות להיות אני עצמי שם? זה מסע מאוד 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 משמעותי הדבר הזה, וזה פלא גדול בעצם. ברגע שאני קודם כל מגלה, מסכים לגלות את הרגעים בחיים שלי שבהם אני במצור. קודם כל אצליח לשים לב באיזה מקומות בחיים שלי יש שם נקודה שהיא פשוט במצור, יש שם איזה מלכוד מסוים שהוא לא באמת מאפשר לי להיות אני. אני יכול לגלות את זה עם חבר מאוד מאוד טוב, אני יכול לגלות את זה במקום עבודה שאני עובד בו כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה ויש שם תנאים מדהימים. ככל שהתנאים יותר מדהימים, ככה המצור יותר רציני, נותן לי תנאים נפלאים למצור שלי. אני יכול לגלות את זה אם אני אכנה גם כן בעבודת השם, שגם שם אני יכול להיות בתוך מצור, ממש ככה. זה לא נעים להגיד, אבל זה אמיתי. אני יכול לגלות שעבודת השם שלי היא מכסה על מצור אחד גדול שנמצא בחיים שלי. אני פשוט מפחד מלהתמודד עם משהו, עם משהו שאני לא מכיר. Thank you.
אחד הסימנים לדעת שאני יצאתי, שאני לא במצור, זה כשאני מסכים להגדיר את עצמי ולא אנשים מגדירים אותי. איזה מתנה מדהימה, איזה חירות מדהימה, זה שאני מסכים להגדיר את עצמי ואנשים הם לא אלה שמגדירים אותי. זה מתנה עצומה מאוד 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 מאוד. הטבעי שלי זה להגיע למקום ואז אנשים לאט לאט מלמדים אותי מי אני. אומרים לי, אתה כזה וכזה וכזה, כזה וכזה וכזה. אם התרגלת להיכנס לשבלון המצחיקה בחבורה, אז אנשים יגידו לך, אתה המצחיק שבחבורה. אם התרגלת להיות מתוחכם, אז אנשים יגידו לך שאתה מתוחכם. שלום עליכם. אנשים בעצם מתרגלים להתנהגות שהתרגלתי אני, ומנציחים אותי. מנציחים אותי שמה. התורה מצווה אותי, לא תעשה לך צלם. צלם זה הרגע הזה שאני מצלם בן אדם ואני אומר לו אתה כזה, נשמה. בבקשה, אל תעשה את המערכות יחסים שלך צלם. אבל גם ביני לבין עצמי, אל תסכים להצטלם. במובן העמוק הכוונה. אפשר לעשות סלפי, מה שנקרא. אבל בפנימיות אל תסכים להצטלם. זאת אומרת, אם בן אדם החליט שאתה כזה וכזה, זה לא אומר שאני כזה וכזה. עכשיו, בשביל להגיד לבן אדם שאני לא כזה וכזה, אחרי שהוא אמר לי שאני כזה וכזה, זה לשבור לו את הצלם. זו אותה חוויה. זה לך תאכזב אותו עכשיו. למה הוא כבר ציפה שתהיה כזה וכזה. אבל וואלה, הייתי באיזה מצב רוח מרומם. זה קרה שלשום, הייתי במצב רוח מרומם. והוא החליט שאני בן אדם בסגנון כזה. אבל היום שאני במצב רוח נמוך ואנרגיה שלפני כוס קפה של הבוקר, התראות. לפני הכוס קפה של הבוקר, אז אני כבר 3 ימים לפני הכוס קפה של הבוקר, מחר בתחנה, זה יהיה חוויה כזאת, בעשירי בטבת, מגיעים הימים האלה שלפני הכוס קפה של הבוקר. רק בשביל זה שווה להיגמל מקפה, אולי יום אחד. שמתי את זה ברשימת הנגמלים שלי. אז עכשיו אני לא כזה. הגמישות שלי האנושית יכולה לאפשר לי להיות בכל מיני מצבים. וגם לקבל אנשים בכל מיני מצבים. אבל כשאין את הגמישות הזאת, אז נוצר מצור. המצור הזה, הוא כובל אותי ומשעבד אותי להמשיך להתנהג כמו שהתנהגתי אתמול. אתמול זה המצור ביני לבין עצמי ובגלל זה התנהגתי ככה. והיום מצטרף למצור הזה עוד מישהו מבחוץ. איזה חוויה נוראית. זאת אומרת, לא מספיק שלי קשה להשתנות לבד, עכשיו יש עוד 3 אנשים שמצפים ממני גם כן לא להשתנות. כן, לך תחזב את זה. זה אברהם אבינו והפסלים של אבא שלו. זה לשבור לאנשים את כל הפסלים ולחייך אליהם ולהגיד, נכון, באמת השתניתי. אז זה המצור. המצור זה המפגש שלי מול הפחד. המצור זה המפגש שלי מול החרדות העמוקות שבלב. כדי לגלות שאני במצור, אני צריך להיות בעמדה מסוימת שהיא מסכימה להיות בקשר עם ירושלים של מעלה. כי ירושלים של מעלה היא אף פעם לא במצור. יכול להיות שאני לא בקשר איתה, אבל היא בקשר איתי. זה נקרא לעלות לירושלים. גם כשאני בירושלים אני יכול לעלות לירושלים. לעלות לירושלים של מעלה. כשאני עולה לירושלים אני בעצם מבין שירושלים יש לה 2 רבדים וגם לי יש 2 רבדים. ככה מובא בזוהר, אומר שלכל הצדיקים יש רוח עליונה ורוח תחתונה, וגם לכל שאר האנשים יש רוח עליונה ורוח תחתונה, רק שלא תמיד אנחנו בקשר עם זאתי העליונה, לפעמים אנחנו לא בקשר עם זאתי התחתונה. החלק של האישיות שלי בעצם בכאן ועכשיו הוא נקרא ירושלים של מטה.
חלק שאני בעצם מגלה את הלב שלי או לא מגלה אותו, הוא נקרא ירושלים של מטה. החלק של הלב הנסתר שבתוכי, הוא נקרא ירושלים של מעלה. כדי לגלות שאני במצור, אני צריך לעלות לירושלים של מעלה. רגע אחד להתבונן על החיים שלי, מתוך המקום שאנשים לא מכירים אותי, לרשות לעצמי. שער העולם ביחס לירושלים הוא כמו תיבת תעודה לאישיות שלי. נראה לי שהזכרתי את זה ביום שני, אבל אם כן, אז אני אזכיר את זה שוב פעם. זו נקודה שאני מאוד אוהב. שהחיים יש להם בחינה של תיבת תעודה. תיבת תעודה זה הכוונה שהחיים הם מחזקים לי את מה שאני יודע. זאת אומרת, התפיסה של החיים שלי היא מחזקת לי את מה שאני יודע. אם אני יודע שהחיים הם, שאנשים זה אנשים טובים, אז החיים יחזקו לי את המידע הזה ויגידו באמת, אנשים זה אנשים טובים. אם אני יוצא מנקודת הנחה שאנשים אי אפשר לסמוך עליהם, אז החיים יחזקו לי כל הזמן את הדבר הזה שאומר באמת, אנשים אפשר לסמוך עליהם. אני אפגוש מהבוקר עד הערב אנשים שלך תסמוך עליהם. ואז אני אגיד לחיים, תראו מה זה, אמרתי לכם שאפשר לסמוך על אנשים. הם יגידו לי לגמרי, לגמרי. אם אני אצא מנקודת הנחה של אנשים יש סוברו אדומה, אז החיים יגלו לי כמה סוברו אדומה יש בחיים. בעצם החיים הם תיבת תעודה לתפיסה שלי. איך שאני רואה את החיים, זה מה שאני הולך לקבל בחזרה. זה נקרא בדרך שאדם הולך מוליכים אותו. לצאת ממעגל כזה, זה לצאת ממצור. אבל יש לנו כל מיני מיצרים כאלה שמחזיקים לי את הודעת החיים בביטחון, של מה שאני יודע, זה בדיוק מה שאני הולך לפגוש מהבוקר עד הערב. יש דברים שאני יודע והם נכונים, והם טובים, והם מבורכים, והם מקדמים אותי, ויש מקומות שמשאירים אותי במעגל סגור. לופ קבוע כזה שמשאיר אותי. אם אני בעצם יוצא מנקודת הנחה שאי אפשר לסמוך על החיים, אז אני אגלה את זה מהבוקר עד הערב כל הזמן את המידע הזה, והוא יתחזק אצלי. אבל אם אני ארצה לשנות תודעה מסוימת, אני צריך רגע אחד לעלות. כלומר לצאת מהמידע שלי, לצאת מסימני הקריאה הקבועים שלי, ולעלות לירושלים של מעלה, ורגע אחד לבחון את הדברים מתוך הלב העליון, מתוך נקודה עמוקה, מתוך נקודה שבאמת איך אני רוצה לחיות את החיים שלי. זה נעים לי להאמין בזה שאנשים אפשר לסמוך עליהם? זה עושה אותי אדם שמח או שזה עושה אותי אדם מדוכא? תפיסת מצור ככל שהיא יותר ויותר חזקה, היא עושה אותי יותר ויותר עצוב. אני מלא, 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 מלא במידע עצוב על החיים. מלא בקונספירציות, מלא בידיעות על איך הדברים צריכים להיות, ואני כבר מבין איך הדברים הולכים להיות עוד לפני שהם קורים. אני מבין שברגע שיפתח הלב, אז יקרה אותו דבר, וכו' וכו'. כל אלה סימנים של המצור. איך אני זוכה לרפא את המצור? איך בעצם הסירי בטבת נהפך מאבל ליום טוב, לששון ולשמחה? איך הוא יכול להפך לכזה דבר? כשהמצור הזה, מה שעוטף אותי ולא נותן לי בעצם להיפתח אל החיים, להיפתח לעצמי, אני בעצם הופך להיות תלמיד. אני לאט לאט לומד לבנות לעצמי ציר פנימי עמוק, לימוד עמוק של מי אני, של הזהות שלי העמוקה, של האישיות שלי העמוקה. אני לומד לחזק את הדלתות שלי. אחד מהפסוקים הנפלאים, שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון, כי חיזק בריחי שעריך. הוא חיזק את הצירים של השערים שלך. איזה חוויה מדהימה שיש לבן אדם, תדמייני שיש לך על הלב דלתות, שערים וצירים לשערים האלה, ויש לך את הבחירה המוחלטת למי אתה פותח את הדלת ולמי אתה סוגר, מי אתה מכניס לתוך הלב שלך ומי אתה אומר אתה לא יכול להיכנס, נשמה, סליחה,
אתה נראה לי אחלה בן אדם, אבל אתה לא יכול להיכנס. מתי אתה מחליט לצאת ומתי אתה מחליט לא לצאת? יש לך את החירות המוחלטת להיות זה שאחראי על הדלתות בחיים שלו. זה ריפוי המצור. ריפוי המצור זה לא שבירה. זה לא שאני בעצם שובר את כל החומות. ריפוי המצור זה דלת. דלת. זה בעצם החירות המוחלטת שלי לדעת מתי אני נותן לבן אדם להיכנס לי לתוך הלב, ומתי אני אומר לו, לא תודה. אני סגרתי את הדלת עכשיו. מתי אני מחליט להתכנס בפנים מתוך בחירה, ומתי אני מחליט לצאת החוצה ולגלות מי אני בחירות מוחלטת. כשאני מגלה שאין לי בעצם את החירות לצאת החוצה ולגלות את עצמי, אז אני מגלה שאין לי דלתות, יש לי מצור. והמצור הזה הוא סוגר עליי, הוא מונע את החירות מהחיים שלי. אז קודם כל יש לי את הבקשה העמוקה הזאת להיות בכנות עם עצמי, מתי בעצם באמת אני בעל בחירה ומתי אין פה בחירה, כי אני כרגע במצור. מתי אני מזהה במערכות יחסים שיש שם בעצם מצור שהוא לא מאפשר לי לגלות מי אני, לצאת מתי שאני רוצה לצאת, להיכנס כשאני רוצה להיכנס. שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון, כי חיזק בריחי שעריך. פלא גדול. ברך בנייך בקרבך. התוצאה זה שהבנים מתברכים בפנים. הבנים זה ההבנות שלנו עמוקות. בעצם יש בתוכי כאין עיבור פעם בכמה זמן. אם אני בעצם מחזק, לומד לחזק את הדלתות האלה, כמו אישה שיש לה רחם, שהבנים מתברכים במאה, אז ככה גם אנחנו פעם בכמה זמן מגלים שאנחנו מתעברים. כרגע הנשמה שלנו עוברת תהליך של עיבור. תהליך של עיבור הוא תהליך מאוד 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 עמוק. זה אומר שאני כרגע לא יכול לגלות מי אני, לפחות מול אנשים מסוימים. דברים מתבשלים בפנים, וככל שהיכולת שלי בעצם להיות בבחירה על הדלתות שבתוכי, על השערים שבתוכי, אז יש ברכה עמוקה של לדעת מתי אני מגלה את האישיות שלי ומתי אני עובר התפתחות פנימית. פלא גדול. זה ריפוי המצור. ריפוי המצור הוא דלת. הוא דלת. ריפוי המצור הוא דלת. הוא הרגע שאני בעצם, יש לי בחירה מוחלטת מתי אני פותח את הדלת, מתי אני סוגר את הדלת. יש סיפור אחד על חסיד שהוא בא לרבי שלו, והוא ראה אותו יושב בחלון, סיפור שאני אוהב לספר, ראה את הרבי יושב בחלון עם נר ולומד, והוא דופק לו על החלון, אומר לו, רבי, רבי, תעזור לי, יש לי מחשבות רעות שלא עוזבות אותי, כל מיני מחשבות, וככה הוא התלהב שהוא ככה רץ עם כל המחשבות הרעות שלו אל הבית של הרבי, והוא רואה את הרבי יושב שם, לומד, אומר לו, רבי, תציל אותי, המחשבות שלי הורגות אותי, אני כאילו חושב כל מיני דברים נוראים וכל מיני כיוונים זוועתיים. כל אחד ייקח את זה לכיוון שלו, אין לדעת מה הוא חשב. הרבי מרים את הראש וחוזר ללימוד. הוא דופק לו בחלון, טוב, הוא קם הרבי וסוגר את התריסים. הוא הולך לחלון ליד, סוגר גם את התריסים. דופק בדלת, הוא שומע כזה את שבע המנעולים נסגרים. הוא אומר, בונה, איזה רבי זה? זה רבי זה? זה לא רבי זה. בן אדם כאילו דופק לו, צועק לו, וזה טוב. הולך לישון, מה יעשה? הרבי נעל עליו. בבוקר הולכים לתפילה, הוא רואה את הרבי. אומר לו, בוקר טוב. אומר לו, בוקר טוב. אומר לו, אתה יודע, אתמול הייתי ממש המחשבות לא עזבו אותי, ואתה סגרת לי את התריס על הפנים. לראות אם אני זוכר את הסוף של הסיפור, לא להרוס אותו, זה נורא. זה נורא. קטע של הסוף של הסיפור זה תמיד הנקודה. טוב, מבקש סליחה מראש. אם אני לא אזכור, אני אנסה לספר את זה נכון, כי זה קריטי. אומר לו, שמע, אני הייתי במצוקה אמיתית, המחשבות שלי לא עזבו אותי, ואתה לא סגרת לי את כל התריסים. הסתכל עליו ואמר לו, שמע,
אני אגיד לך, לי יש את הבחירה מתי לא לתת למחשבות להיכנס. לא נתתי למחשבות שלך להיכנס גם לתוך הבית שלי. סיפור קצת מזעזע. אני אפילו לא יודע אם הוא חינוכי, או תעשו את זה הבית, או לא תעשו את זה הבית. מה? דוגמה אישית, כן. בדיוק, זה דבר גדול. זה דבר גדול. זה נשמע, ישר היינו רוצים, איזה מין בן אדם אתה, קצת במסירות נפש, נשמה. סיפור, אני חושב על הרבי מלובביץ', לא בטוח שאני מדייק, אז אל תתפסו אותי על המילה. אם זה לא נשמע לכם טוב, אז לא. פעם אחת בא אליו איזה אדם אחד באחד מהחגים לקבל ברכה, בא אליו בדיכאון עמוק, אמר לו הרבי, תגיד, באת לדכא גם אותי בדיכאון שלך? לך, תתפוס איזה נקודה של שמחה ותחזור לפה נשמה. לא יודע אם אמר לו נשמה, בטח לא, אבל בעצם אני חושב שמה ששני הסיפורים האלה מבקשים, מבקשים את האחריות האישית של הבן אדם. יש לנו בעצם אחריות אישית על הדלתות בחיים שלנו. אני יכול להיות גם נורא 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 מסכן או פצוע או חבול נפשית אפילו, ולהיות בתודעה שאני חולה כאוב, וזה גם נכון, הכל נכון, כל הסיפורים נכונים תמיד. השאלה מה נכון לי. אני יכול לעזר בבן אדם שנים על גבי שנים, להגיד לו רבי או המטפל או המורה, אני חולה אנוש, תציל אותי, ולהישאר בקשר שמשאיר אותי במצור, בלי יכולת להכיר את הדלתות שלי. זה גם מצור. גם לקבל עזרה בצורה לא נכונה זה גם מצור. זה אולי אחד מהמצורים הכואבים ביותר שיש. אם בן אדם רוצה לעזור למישהו אמיתית, בצורה אמיתית, המתנה הכי גדולה שאתה יכול לתת לבן אדם זה דלת. לפעמים שאתה נותן לו את הדלת שלך, אתה מגלה לו שגם לו יש דלת. זה פלא גדול, אבל זה עצה מאוד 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 לא הרמונית. היא לפעמים אפילו מאוד דיס-הרמונית. כי כשאתה בעצם מחליט שיש לך דלתות לחיים שלך, אתה בעצם אומר, נגמר המצור. יש לי דלת. לא כל אחד יכול להתייחס אליי בכל צורה שהוא רוצה. אם באדם אין לו גבול מצד עצמו, אז זה עניין שלו, אבל לי יש את הדלת שלי. את הדלת שבוחרת מתי לצאת, מתי להיכנס, את מי להכניס ואת מי לא להכניס. עוד סיפור אחד על רבי אחד, שאבא שלו היה אדמור גדול ומתן לכל בן אדם שהגיע הכנסת אורחים בלי גבול. ממש היה מכניס אורחים גדול. והבן שלו, איך שהוא נהיה אדמור אחריו, אמר, מהיום אף אחד לא בא אליי הביתה. אנשים נבלו. אמרו, מה זה הדבר הזה? אברהם אבינו וזה. תגיד, האבא שלך, הרבי הקודם, היה מכניס אורחים גדול. אמר להם, נכון, אתם יודעים מה ההבדל בין אבא שלי לביני? אבא שלי גם ידע להגיד להם מתי לצאת. אני לא יודע, אז אני כבר לא יכול להכניס אותם. אין לי את החירות להכניס אנשים לבית שלי. כי אין לי עדיין את הכוחות להגיד להם, תקשיב, אתם צריכים לצאת. בעצם היכולת שהיא בלהתחבר, היכולת שהיא לאהוב, היא תלויה בדלת של הכניסה ללב שלי. זה פלא גדול. והדלת הזאת היא, אני צריך להשתמש בה במערכות יחסים רחוקים, מול הבנקאי או מול הבן אדם בדואר או כל מיני, וגם במערכות יחסים הכי קרובים שיש לי בחיים, גם שם יש לי דלתות. דלת זה לא בושה. דלת זה לא אומר שאני לא אוהב אותך. דלת זה אומר שאני אוהב אותך. זה מה שזה אומר. זה אומר שאני אוהב אותך. אני כל כך אוהב אותך שאני יכול לגלות לך שאני גם אוהב את עצמי. פלא גדול. פלא גדול. הריפוי למצור הוא על ידי דלתות. הרגע הזה שאני בעצם כבר לא נותן לחברה להכתיב לי מי אני ואיך אני צריך להתנהג, זה הרגע שאני מחליט שיש לי דלת ויש לי את הבחירה המוחלטת בכל מערכת יחסים שהיא, לפתוח או לסגור בכל מערכת יחסים שהיא. ואם אין לי שם תחירות, אז יש פה בדק בית שצריך בדיקה מחדש, מה נסגר, מה הולך פה, אם זה בכלל נכון לכל הסיפור הזה.
כשבן אדם מוצא דלת, הוא מוצא את השמחה שלו בחזרה. ממש ככה. אני מוצא את היכולת שלי לפתח מערכות יחסים של אהבה אמיתית. אהבת אמת, לא אהבה של מצור. אהבה של מצור זה אהבה, סליחה, קשר של מצור. זה קשר של כאב, זה קשר שאני מתפקח ממנו אחרי הרבה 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 זמן. הזכרנו ביום שני את הפסוק, ותפקחנה עיני שניהם על אדם וחווה. בזוהר אומר, מה זה ותפקחנה עיני שניהם? זה מה שקרה במצרים, כשבני ישראל פתאום קלטו מה הולך שם. זה מה שקורה בין איש ואישה, כשפתאום הם קולטים שמשהו פה היה לגמרי לגמרי לא מדויק, ותפקחנה עיני שניהם. זה יכול להיות חתיכת תסכול הדבר הזה. זה יכול להיות חתיכת תסכול. אני פתאום מגלה שאני כבר תקופה עמוקה שקוע בתוך מצור. הריפוי למצור זה לעבור תהליכים עמוקים של עיבור, של הריון פנימי, של התפתחות פנימית, ובשביל זה אני צריך דלתות חזקות שאני בעל חירות לדעת מתי לפתוח אותן, מתי לסגור אותן. מובא בזוהר שיש שני מיני חיבורים, חיבור אחד נקרא נתיב וחיבור שני נקרא אורח. נתיב לא ידעו עית. נתיב בעצם זה גילוי מאוד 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 עמוק, שאפילו המלאכים לא יודעים את הגילוי האלוקי העמוק הזה. נתיב לא ידעו עית, זה חיבור עמוק. גם בתוך האדם יש את החיבור העמוק הזה, חיבור שאף אחד לא מכיר. רק אתה, אם תקשיב עמוק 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 ללב שלך, תהיה קשוב ותוכל לדייק עם הנתיב הזה. פלא גדול. נתיב לא ידעו עית. עית זה מרמז על כל האנשים שמסתכלים מבחוץ. אי אפשר להסתכל על זה מבחוץ. זה משהו נורא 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 פנימי. זה עומק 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 האינטימיות שבלב שלך. עומק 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 האינטימיות שבלב שלך. כדי להתחבר למקום הזה שנקרא נתיב לא ידעו עית, אני צריך להתחבר לשקט העמוק שנמצא בתוכי. אני צריך לעלות לירושלים של מעלה, לתודעה העמוקה שלי, לתודעה שהיא רגע לא מחויבת לאף אחד. לא מחויבת לחברה, לא מחויבת לתפיסות חיים שלי, לא מחויבת לאיך שרואים אותי. אני רגע קשובה לנתיב הזה. אני לא קשוב בכלל בחוץ, אני קשוב רק לבפנים. זה להיות קשוב לנתיב הזה. הנתיב הזה נמצא בירושלים של מעלה. בירושלים של מטה, זאת אומרת בגילוי שלי כלפי חוץ, זה נקרא אורח. ואורח צדיקים כאור נוגע, הולך ואור עד נכון היום. אורח זה דרך, זה כבר המקום שאני מגלה כלפי חוץ. עד שאני מגלה שיש לי דרך, לוקח המון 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 זמן. עד שהעולם לומד שיש לי דרך בפני עצמה בחיים, זה כשפיתחתי בצורה עמוקה את הנתיב שלי. אני לא יכול שהדרך תכתיב לי את הנתיב, אני צריך שהנתיב יכתיב לי את הדרך. אני צריך שהנקודה הפנימית שבי היא תכתיב לי את דרך החיים שלי. זו דרך שלמה. כל אחד ממי שנמצא פה זה דרך חיים, זה עולם שלם. זה לא רק עולם שלם, זה דרך. והדרך הזאת זה משהו שאני צריך ללמוד על עצמי. זה לוקח הרבה שנים של הקשבה, והשנים האלה הן בעצם תלויות בשני דברים. בנתיב, להקשיב שם לנקודה הברורה, הבהירה של הלב שלי, כשאני סובל, כשאני לא סובל. אני רגע אחד מוכן לא להיות מוסרי, לא דתי, לא הגיוני. אני מוכן רגע אחד רק להקשיב לנקודה הזאת שהיא משוחחת איתי. זה נקרא נתיב לא ידעו עית. זה נקרא גם שביל דקיק. שביל דקיק, דק מן הדק, זה צריך המון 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 דיוק. ככל שאני יותר קשוב לנקודה העמוקה הזאת שבתוכי, חיבור המחשבה והלב שלי נמצא שם, ככל שאני יותר קשוב לזה, אני יכול יותר ללמוד את הדרך שלי בחיים, שאני מגלה שאנשים לומדים עליי גם כן. אנשים יכולים לגלות לי המון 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 ידע על עצמי. אמרתי בהתחלה שזה לא נכון שאנשים יגדירו מי אני, אבל מצד שני זה גם נכון שאנשים מגלים לי המון על עצמי. הם לא קובעים לי מי אני, אבל הם מלמדים אותי על עצמי.
כשבן אדם מגיע אליי עם ביקורת, יכול להיות שהוא טועה לגמרי ואני מתגונן, אבל יכול להיות שהוא גם מגלה לי משהו נכון על עצמי. אני לוקח את מה שהוא אמר ואני לומד אותו, אני מעלה אותו לרמת הנתיב הזה ואני חוקר אותו שם, ולאט לאט מתבררת הדרך שלי בחיים, לאט לאט מתבררים הדלתות שלי בחיים, והמצור הזה, מה שהיה מצור, הופך להיות לגבולות הבהירים שלי על החיים, למה ששומר עליי, לדלתות האלה שאני מסכים לפתוח ולסגור לאנשים בסביבה, גם האנשים שאני הכי אוהב בעולם, אני מגלה להם שיש לי דלתות. יש תפילה עמוקה להירפא ממכאובי המצור, מהמכאובים שנלכדתי בהם, מהפחדים שנלכדתי בהם. אספר לכם סיפור מופלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, רבי שמלכה. היה צדיק אחד, רבי שמלכה, הוא היה קשור ברבי אלימלך מליז'נסק, והרבה מהחסידים יש להם את הסיפור של עד שהכרתי אותך ומאז שהכרתי אותך. גם הבעל שם טוב יש לו את התקופה של הבעל שם טוב, עוד לפני שהיה לו את ההתגלות של אחיה השילוני, ואחרי שהייתה לו את ההתגלות. להרבה הרבה הרבה מסיפורי החסידות היה להם, את ההתחלה של העבודה שלהם, והיה להם את ההתפתחות של העבודה שלהם. רבי שמלכה, לפני שהוא פגש את רבי למלך מליז'נסק, הוא היה לומד כל היום תורה, היה לומד המון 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 תורה, ובלילה היה לו טריק שהוא היה עושה, הוא היה מחזיק נר בין האצבעות, וכל פעם שהיה נרדם הנר היה מאיר אותו, היה חוטף קביעה. קיצור, משהו נוראי, אל תנסו את זה בבית. והיה לומד המון. תחשבו, אני אומר לכם פתאום פה על איזה מישהו שגר בנחלאות, והוא יושב כל לילה ומחזיק נר ולומד, אתה אומר וואו איזה בן אדם מדהים. זה נכון. רבי אלימלך פגש את רבי שמלכה ואמר לעצמו, וואו כמה קדושה יש בבן אדם הזה, חבל שהוא לא טעם ממנה עדיין כלום, אם הוא היה טועם ממנה הוא לא היה צריך את הנר הזה. אמר לי רבי שמלכה, תגיד, כל הילה אתה ככה יושב על הספר עם הנר? אמר לו, כן. אתה לא עייף? אמר לו, תשמע, אני עייף אבל אני נלחם בשינה. אמר לו רבי אלימלך, אתה יודע משהו? נראה לי שאתה לא נלחם בשינה. אז מה אני עושה? נראה לי שאתה מפחד מהשינה. ממה אתה מפחד? אתה מפחד לישון? אמר לו, אולי. אמר לו רבי אלימלך, שמע, הכנתי לך מיטה מפנקת עם שמיכת פוך רצינית ביותר, ושמתי לך שתי קריות שוות ככה שיהיה לך, ואני רוצה שתישן כמו שצריך, תעשה לי טובה, תנוח, אתה צריך לישון. אמר לו, טוב, אולי אני אנוח לכמה דקות. אמר לו, שן, שם, חיסה אותו רבי אלימלך, וכשהוא נרדם הוא לקח שתי עיריות רציניות ביותר, והוא הסתיר את החלונות בשתי העיריות האלה. הגיע הבוקר, רבי שמלכה לא היה מצב שהוא רואה את עלות השחר, אבל גם כשהיה זריחה, תמיד הוא היה גם מתעורר ממנה. אבל באותו בוקר, מה שקרה, זה שהוא שם את הוילונות האלה האטומים לבחוץ, אז הוא לא שם לב שכבר 12 בצהריים, והוא דפק חתיכת שינה. תוך בן אדם שהיה ישן איזה חצי שעה פה, חצי שעה פה, התעורר באיזה 12 בצהריים, אמר, וואו, בחיים לא ישנתי כל כך טוב. רבי אלימלך אומר לו, איך זה לישון, אה? זה טוב, אה? חוויה נפלאה. הוא מתעורר, אומר, מה השעה? אומר, עוד מעט זריחה, אתה יכול עוד לישון כמה דקות. בקיצור, באיזשהו שלב הוא פותח את הוילונות, והוא פשוט בהלם, הוא רואה את השמש באמצע השמיים. מה זריחה? עכשיו איזה 12 בצהריים. בחיים לא ישנתי כל כך הרבה שעות. אומר לו, רגע אחד, אל תיבהל. איך אתה מרגיש? אומר לו, אני מרגיש בן אדם חדש. רבי שמלכה קיבל באותו לילה מוחין כל כך חזקים. הוא בא לבית הכנסת, והוא עלה להיות חזן, 12 וחצי בצהריים של שחרית. וכשהוא הגיע לחלק של שירת הים, אז הקהל כל כך אף איתו, ככה מסופר שם בסיפור, שהם היו צריכים להרים את הגלימה של
את השולי הגלימה שלהם מרוב הדמעות שרצו שם, מרוב ההתרגשות שהייתה שם בשירת הים. עד שרבי שמלכי אמר, תודה רבי אלימלך, אני מבין שכבר אני לא צריך יותר להילחם בחושך. פלא גדול. בדרך כלל המצור שיש לי בחיים זה הרגע שאני פשוט מפחד מהחושך של עצמי, מפחד מהפנדורות האלה הקטנות. אני אומר, אני לא רוצה קשר איתם, אני מעדיף ללכת על ה-safe side של החיים, אני מעדיף לסגור את זה מראש, ואני לא רוצה להיכנס בכלל למקום הזה. הרגע שאני מוכן להיחשף ולהיות שם ולגלות את זה בצורה נכונה, זה הרגע שאני נגאל, זה הרגע שהסירי בטבת נהפך מעבר ליום טוב, זה הרגע שהמצור נהפך לו לדלת. יש לנו בקשה גדולה שהמערכות יחסים האלה, שכשאני כנה בהם אני מגלה שממש צר לי שם, זה ממש צר על האישיות שלי, זה ממש צר על הנשמה שלי, הקשר הזה, הצורת חיים הזאת. המקומות האלה לא יהיו מקומות שאני מזניח את עצמי ואני מחליט להתמסר למצור הזה, אלא מקומות שאני אסוף כוחות ואחזיר לעצמי את הבחירה שלי על החיים שלי, אחזיר לעצמי את הדלתות שלי, אחזיר לעצמי את היכולת בעצם להוליד נקודה חדשה בחיים.
אבי בגיעה חלף הפחד שיונה ביחד שיונה חי שיונה ביחד את אבי בגיעה חלף הפחד שיונה ביחד שירו אחיותיי, שירו נא ביחד את אבי וגיעה, חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו נא ביחד. שירו נא ביחד. תודה לך.